וגם נתכונן לדו-קרב של The Voice. אבל נפתח עם חברת BrainsWay הישראלית שדיווחה אמש כי בניסוי שערכה נמצא כי טיפול במכשיר החברה בתדירות גבוהה הוא נמצא יעיל בגמילה מעישון. הנה הפרופסור אברהם צנגן ממפתחי הקסדה, ראש המעבדה לחקר המוח באוניברסיטת בן גוריון ויועץ מדעי של החברה. אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב. אז יש לומר שההצלחה הזו באה לאחר הצלחה קודמת בטיפול בדיכאון שהוכרה על ידי ה-FDA. זאת אומרת, אנחנו לא... זו הקסדה, נכון? כן, זאת של הדיכאון. אנחנו לא מדברים פה על איזה ממבו ג'מבו, על איזה זה, אלא דבר שהוא מוכח כבר מדעית ורפואית, ויהפוך כל אחד מכם במהרה בימינו למולטי מיליארדר, קרוב לוודאי. בעזרת השם. זה מה שהולך לקרות. כן, לא, אבל וגם לרפא אנשים, שזה גם... זה לא מעניין. זה מעצר. אז זו הקסדה של הדיכאון, והיא עובדת, וזה ה-FDA בדק ואישר. עובד. רגע לפני זה, מה זה אומר עובד? לאיזה מקרה דיכאון? דיכאון קל או... מדובר על דיכאון מג'ורי, דיכאון קליני קשה. אנחנו במחקר המולטי-סנטר שעשינו ברחבי העולם, בארצות הברית ובאירופה, לקחנו חולים שמלכתחילה לא הגיבו לטיפול, לפחות טיפול אחד אנטי-דיכאוני, והוא כלל 250 נבדקים ברחבי העולם, ובדקנו את ההשפעה של הגירוי האמיתי לעומת גירוי פלצבו, והתקבלו תוצאות מצוינות. משפר את המצב או מבטל את הדיכאון? משפר את המצב בכמעט כולם, ומבטל את הדיכאון בכ-30% מהחולים. זה חולים קשים. ב-30% עובר הדיכאון, או שזה דורש תחזוקה פעם בשבוע, לבוא פעם ביום או כמה? אז זה חודש של טיפול, ואחרי חודש של טיפול יומיומי, מגיעים פעמיים בשבוע לתקופה של עוד כמה חודשים. כמה היה לטיפול כזה כאשר זה יהיה זמין? זה עדיין לא זמין לכולם, נכון? זה עדיין לא זמין, זה עכשיו כבר בארץ זה זמין בכמה מקומות. למשל בהדסה עין כרם, בשלוותה, בכמה מרפאות פרטיות, ואנחנו מקווים להרחיב את האישור לעוד מקומות, שמשרד הבריאות כרגע נתן רק אישור חלקי. האישור של ה-FDA הוא הולך להיות בעצם הפריצת דרך הגדולה שתגרום לכך שזה יהיה נפוץ בכל העולם. רגע, פשוט למרות שכבר דיברנו על זה, אולי תזכורת, כי נראות קסדות מאוד מאוד מפחידות. איך זה בדיוק עובד? מפחידות הן כל כן, כך אתה רואה... יפות. לא, אבל ראית בהדגמה כל מיני גלים שנכנסים לך למוח. את יודעת כמה גלים, אם הייתי עושה לך דמיה של מה קורה כשאני שם את זה פה... גם זה מפחיד. גם זה מפחיד. לכן אני שואלת, איך זה בדיוק עובד? כן, אז איך מה זה יודע זה לזהות איך זה יודע לזהות את המוקד הבעייתי? בבקשה, תתפנק. כן, אז הקסדה לא מזהה את המוקד הבעייתי. לצורך כך, יש מחקרים אחרים, מחקרי הדמיה, שעל פיהם אפשר ללמוד מהם האזורים הבעייתיים באינדיקציות השונות. לא כזה נוח, בוא נגיד את האמת. כן, טוב, זה כרגע לא מחובר לזרוע שמחזיקה אותה. אוקיי. אם הייתי נוסע על האופניים שלי עם זה, אני חושב שאנשים היו מרימים גבה. כן. אתה יכול להרים גבה עם המשקל הזה? זה דיכאון, הוא לא יכול אין לו מה להרים זה גבות. לא נגד דיכאון, גברתי, זו הקסדה הסגולה והיא נגד? הקסדה הסגולה היא להתמכרויות. להתמכרויות. בבקשה. כן. מה קרה בניסוי עם גמילה מעישון? כן, אז בניסוי עם גמילה מעישון, בעצם מה שבדקנו זה השפעות של תדירויות שונות של גירוי באותם אזורים ידועים במוח שקשורים באמת להתמכרות לכמיהה, לעישון, לכמיהה, להתמכרויות שונות. והשווינו גירוי פולסים בתדירות גבוהה לעומת תדירות נמוכה, וקבוצה שלישית הייתה טיפול דמה, כאשר כל קבוצה התחלקה לעוד שני קבוצות, שבחלקם קיבלו גירוי שמעורר את הכמיהה לעישון, על ידי הדלקת סיגריה מולם, לפני הגירוי, כדי להפעיל את הרשתות העצביות הרלוונטיות לפני הגירוי, והקבוצה שנייה קיבלה את הגירוי ללא הפרובוקציה הזאת. ומה שראינו בקבוצה שקיבלה את התדירות הגבוהה בשילוב עם הפרובוקציה, היו תוצאות ממש יוצאות דופן. מדובר במעשנים כבדים שניסו טיפולים קודמים, הקריטריון כניסה לניסוי היה שהם ניסו לפחות 2 טיפולים קודמים בתרופות, בקבוצות תמיכה וכו'. והגענו ל-44% של מהנבדקים שהפסיקו לעשן. שכל כמה זמן צריך לעבור שזה טיפול, לא זה כזה גם אחוז יומי? להורס. זה גם יומי, זה גם יומי. יומי. יומי למשך שבועיים במקרה הזה, ובשבוע השלישי 3 פעמים בשבוע, 3. ומאז, כן. וללא טיפול תחזוקה במקרה הזה. ובדקנו אותם אחרי חצי שנה, גם כן. וזה אמור לטפל בכל ההתמכרויות או רק התמכרות לעישון? אוקיי, אז במחקר הזה בדקנו התמכרות לעישון, אבל אותו עיקרון אנחנו בודקים בכמה מקומות בעולם, כולל למשל באוניברסיטת קולומביה בארצות הברית, ובעוד כמה מקומות, וגם בארץ אנחנו מתכוונים להרחיב את זה
התמכרויות אחרות, כמו קוקאין, הרואין, אלכוהוליזם. מה עם אוכל? מה עם דיאטות? אז גם את זה אנחנו מתכוונים להתחיל לחקור. התחלנו בשיתוף פעולה עם פיטסבורג, עם אוניברסיטה בפיטסבורג, אבל שם אנחנו ממש בשלב ראשוני. בעישון הגענו כבר לתוצאות סופיות מאוד טובות, ובשאר ההתמכרויות אנחנו בשלבים שונים של המחקר. אז תוך כמה זמן אורך התהליך של אישור ה-FDA? זה תלוי מאוד, אבל זה יכול לקחת 2 זאת אומרת, יכול להיות שהפתרון כבר כאן, מונח על השולחן, וה-FDA, עד שיש את האישור שלו, אי אפשר לזוז? נכון, כי ה-FDA דורש באמת ניסוי כמו שעשינו בדיכאון. ובארץ אנחנו כפופים ל-FDA? לא לגמרי, אבל רוב הרופאים בעולם, וגם בארץ, מחכים לאישור ה-FDA בשביל באמת להמליץ על הטיפול. יש לכם דרך לדעת מה תופעות הלוואי, מה ההשלכות לטווח ארוך, על המוח, על בכלל? אז כן, אנחנו לפחות בתחום של הדיכאון כבר חוקרים משנת 2007 את העניין. אז אנחנו יודעים, יש לנו באמת איזשהו מעקב לטווח ארוך. ועד היום לא מצאנו איזושהי תופעת לוואי יוצאת דופן שאפשר להגדיר אותה לטווח ארוך. זה הרבה פחות ממה שידוע לגבי תרופות מבחינת תופעות הלוואי. הרבה פחות. זאת אומרת, האופק של BrainsWay הוא שכל המחלות וכל התסמינים שמקורם במוח יטופלו על ידי שיגור גלים למרכזים הבעייתיים וסידורם, נכון? זה בעצם, זו החזון. זה החזון, כן. זה החזון, והוכחנו את זה גם בחיות מעבדה, במחקרים מסוימים, וכמובן ש... הלבשתם את זה על חיות מעבדה? לא את זה. בחיות מעבדה מדובר דוב. לא, מדובר בגירוי ממוקד עם אלקטרודה מושתלת בכלל. אבל כמובן שאנחנו בודקים את זה באינדיקציות שונות. הדגש העיקרי הוא על דיכאון כתחליף למה שהיה פעם, ועדיין קיים טיפול בנזעי חשמל. כן? זה כבר... שם, בתחום של הדיכאון אנחנו הכי הרבה התקדמנו במחקר, אבל אנחנו בשלבים שונים במחקר בהפרעות קשב. אתה מדבר... אתה אמרת הפרעות קשב. אמרתי הפרעות קשב. וואו, הפרעות קשב? אתם תסדרו הפרעות קשב? אתם תסדרו לאנשים את הראש? בימים אלה חוקרים את העניין. איפה הייתם כשהייתי בכיתה ב'? עוד... לא פה. גם אני הייתי בכיתה ב' אז כנראה. כן, לא יכולת טיפה להאיץ את התהליכים עם איזה קסדה? מה זאת אומרת בהפרעות קשב? בהפרעות קשב אנחנו בודקים את הגירוי, את ההשפעה, הבדל בין גירוי של צד ימין לצד שמאל במוח על תפקודי קשב וריכוז. יש לי הפרעת קשב, אל תסבך אותי בפרטים. מתי יהיה קסדה להפרעות קשב? הקסדה כבר קיימת, אבל היא בשלבי מחקר כרגע. ומה זה עושה בינתיים? אני לא יודע, כי זה ניסויים דאבל בליינד. אולי תיקחו את המחקר. בשמחה, תבוא. זה בבאר שבע, מה אני אעשה עכשיו 3 פעמים בשבוע ברכבת לבאר שבע? כן. יש לי חיים. לטובת האנושות, כן. האנושות, אם תיפטר ממני, זה יש יחד. גם באיכילוב, יש גם מחקר באיכילוב, מקביל למחקר שאני עושה בבאר שבע, עם אותה קסדה שלנו. וואו. כן. נראה לי אפשר לסגור את זה, לא? ומה זה אמור לעשות? אנחנו בודקים את ההבדל בין גירוי ימני לשמאלי. זה אמור לשפר את היכולות קשב וריכוז אחרי גירוי חוזר. העיקרון הוא תמיד לשנות את התפקוד של הרשתות העצביות הבעייתיות. הגירוי החוזר אמור ליצור שינוי שהוא מחזיק, שינוי ארוך טווח. זאת אומרת, אתה מדבר על טיפול שהוא לא כמו ריטלין שהוא פותר את הרגע, אלא טיפול שהוא מחוות מחדש את המוח. זה החזון, ואנחנו יותר זה ויותר התערבות מוכיחים במעשה את זה. הבריאה למעשה. קצת. נכון? כן, אני חושב התערבות שאנחנו כל הזמן רצויה, אבל. מתערבים. כן. one, two. אני לקחת את זה לכיוון של תדלוק, אבל בסדר. תודה רבה לך שבאת אלינו, בהצלחה תודה רבה. רבה. יאללה, תוציאו את כולם כבר לשוק, ושיעלה שום כסף לטפל באנשים.